סיוטים. אני חייבת ללכת לטיפול, אבל מי יעזור לי? אולי פסיכולוג טוב? שמעתי שאמא המליצה עליה בהליכת סוף הדרך. היא אמרה שהוא עוזר במצבים קשים במיוחד. אני חייבת מישהו שיקשיב בסוף סוף. בבקשה. יש לנו 45 דקות, מה שאומר בדיוק 450 שקלים. מה הביא אותך אליי? תראה, יש לי עוד מצווה ואני במשבר. אומרים שאני צריכה להיות מודעת לעצמי. והגיע הזמן לבוא שכל מה שקורה לי בבית לא ישפיע עליי בחיים הבוגרים. כדורים מסית? תראה, הבנתי שהכל מתחיל מההורים. יש לי הורים די סבבה. במיוחד אבא שלי, הוא מת עליי. אתה יודע, בת יחידה וזה. אבל ילדה בת 12 צריכה גבולות, לא? בחיים שלי לא שמעתי ממנו לא. הוא מסכים להכל. אבא, אני חייבת לרכז לקנות שוקו במכולת. מה? שוקו? תקשיב שנייה. כן. לכל החברות שלי יש סמארטפון, ורק לי אין. נו, מה הבעיה? דיברנו על זה. מצאתי משהו באינטרנט, משהו זור במבצע, 5,000 שקל, בסדר? ואם כבר, אז מה אתה חושב על טיול הבת מצווה שלי? נו, ומה את רוצה? אולי חו"ל. נו, מצוין, אם את סדר את העניינים, כמה היה לך? 30, 40? אבא, אני יוצאת מהבית, אני אחזור עוד שבוע, סבבה? אין בעיה, תעני. טוב, זה לא אומר שהוא מצליח לקיים את כל ההבטחות שלו, אבל הוא ממש מתכוון. אתה חושב שזה יגרום לי למשבר מול האנשים? עוד לפני שנולדתי הוא הבטיח לי חדר משלי. כולם בנים, ואני צריכה, לא? אני מבין. תראה, כבר כמה שנים שמדברים אצלנו בבית על השיפוץ. כבר היה עוד מרפסת, עכשיו יש בור. היה דשא, הלך. היה חלון, עכשיו יש דלת. אבא נוטע שתילים ועוקר. אמא כל פעם מזיזה את השולחנות והארונות בבית כל חודש בערך, ואבא מתקשר אליה כל פעם שהוא רוצה תקריר חיתוך. אבל החדר שלי לא מגיע. אתה חושב שתהיה לי בעיה בזהות הנשית שלי? טראומה קשה בהחלט. אמא שלי היא הדמות הנשית בבית. אז יש לי חברות שהן אומרות שהן לוקחות אותן לסדר גבות, להוריד שערות, ללכת לקניון. אבל אמא שלי, אצלה הכל צריך להיות פרקטי. אם זה לקנות בגדים, אז חולצות בית ספר. אם זה להסתפר, אז תספורת של הבית, היא תוציא את המספריים ותגזול לי קצוות. אם זה לקניון, אז קובעים כבר גם לרופא שיניים. אם זה חופשה משפחתית אולטימטיבית, אז כולם בחוץ עושים על השביעי בפנים עושה ספונג'ה. אתה חושב שבעתיד אני אדע לפרגן לעצמי? זה לא יהרוס לי קצת? בכלל, אמא שלי לא ממש יודעת לשחרר. הכל היא צריכה לעשות בעצמה. לא חושב שאני צריכה להתחיל לפתח עצמאות? אמא, כובד לי הבטן, אני לא רוצה לשתות מים. באמת? טוב, תשתי מים. אבל תקשיבי, אל תמלאי עד הסוף, ולא לשים מיקס, כי זה סתם דביק. ללכת בזהירות, טוב? בזהירות, נו! מה קרה לך? יואו, לאט לאט לשתות. בסדר, לעצמך. זה הרבה מלא. אמא, כואבת לי
בעצם נראה לי שמעת להקיא. יופי מותק, אין בעיה. אמא, הקאתי. איפה? תדאגי, לא על הרצפה. לא משנה, אני אלך לאבא. אמא, לא מרגיש טוב, נראה לי שהוא יתעלף. מה, על הרצפה? שיט, הרגע שטפתי! אוף! מזל שיש לי גם אחים. עידו, האח הגדול שלי, הוא משהו מיוחד. באמת. כשהייתי קטנה, הסתכלתי על עידו ולא הייתי סגורה על עצמי מה הוא בשבילי. הוא היה דמות חינוכית, אין ספק. אבל למה במקום ההורים שלי? אני מבין. למה הוא זה שטייל איתי בעגלה, הרדים אותי, סיפר לי סיפורים? זה לא תפקיד של ההורים? מה זה עושה לאישיות שלי שילד בן 10 טיפל בי? זה לא מסוכן? זה חריג. ובכלל, התרגלנו שעידו עושה הכל בבית. ופתאום הוא נעלם, לצבא. מי אמור עכשיו לנקות את השירותים, לסדר את הארונות, לשטוף את הבית? תפקיד של מי זה עכשיו? שלי? אני חושבת שמה שעברתי זאת באמת חרדת נטישה. שמעת פעם על חרדת נטישה מאח? זה חריג. מזל שיש את הימי שישי האלה שהוא חוזר לפעמים. ואז כולנו נרגעים. טוב, תקשיב, קח את התיק, תמיין את הבגדים, שנייה, תיקח את התיק לכביסה, תמיין את כל הבגדים שלך, תשים את הזה, תפעילי כבר אותה מכונה, בסדר? אני חייב להראות לך משהו במחשב, בוא. אבל אמא אמרה שתיקח אותנו לספרייה כי היא לא יכולה עכשיו, אתה יכול... בבקשה. אני רוצה... לא, אבל אם זה תסגר לי, תסגר עוד כמה דקות. אני חייב להראות לך משהו מגניב במחשב שעשיתי. עידו, בא לך לקחת את האוטו, לתפוס למכולת, לקנות חלות? עידו, אולי תקפוץ לגבעת זאב עם האוטו, תמלא דלק, שיהיה לי ליום ראשון, בסדר? אתה יודע מה, לפני כן, תנקה אותו לפני כן, כי הוא מה זה מלוכלך? אני מבין, אני שומע מה שאת אומרת. טוב, תקשיב, אדר הוא פשוט אגדה, אין דברים כאלה. מלא הפתעות. אני מגיע הביתה ואני לא בטוחה מה אני מפגוש. ואני צריכה משהו יוצא ועקבי בחיים שלי, לא? אני מבין. אז לא יוצא לי לשחק כדורגל. או שאני מכין ארוחה שווה ממש. אבל אני רוצה לשמור, כבר צריך לשמור בגילי. נראה לי. כדורגל מסית? אדר פשוט אלוף בארוחות. טוב, הגענו לאח הקטן שלי, יואב. יואב הוא באמת משהו מיוחד ויש לי איתו קשר נהדר. אבל הבעיה היא אחרת. תראה,
עכשיו מתחילה תקופה חדשה בחיים שלי, תקופה של מעברים ושינויים. התמודדות עם שינויים תעזור לי מאוד לגבש את האישיות שלי. חייבת לזרום. עכשיו לך תנסה לשבור שגרה עם אח כמו יואב. יואב, פומר, הולכים לבריכה. אבל אין לי משקפת כל כך טובה. אולי הבגד ים לא נוח, אולי הוא קטן עליי. מה יקרה אם אני אטבע? אני לא יודע לשחות. מה אני אעשה? יש משחקים, אם אין משחקים אני לא בא. גם מלא אני לא בא, אין לי משקפת. יואב, החברים שלך כאן, הם רוצים שאתה בא לשחק איתם. אני לא יכול, אני בדבר יותר חשוב כרגע. אני לא יכול, את רואה שאני עסוק. אני עסוק. אני לא יכול עכשיו לבוא. בכלל לא תכננתי לצאת איתם. מה, ככה סתם בלי לתכנן מראש? יואב! את באמת מתארת פה מקרה קשה, אבל אני חושב שעשית פה תהליך. וזה כבר הדרך לפתרון. נחשפת ודיברת על הקושי. את אדם חזק, ועברת דרך חשובה ומשמעותית. היי, אתם פה. אם את לפני 30 פעם, אני רוצה שתרדו הביתה. בבקשה לקום וללכת הביתה, יש בת מצווה להכין. יאללה, מהר. תגידו שלום ליפה לסבא. היה כיף לראות על כולם, בטח. את הילקוט, לא לשכוח שום דבר פה. עד שאתה מתארגן אותה, אין לו פה כבר. ביי סבא, ביי סבתא. ביי, להתראות. דש להורים. תגידו שלום לסבא. ביי. לכו הביתה, יאללה. ביי סבא, למניות שלך. גמרנו. במשפחה שלנו לא משעמם, תמיד קוראים דברים, הלב פה מתחמם. יש לנו מלחמות והשלמות ומריבות, כי ככה זה במשפחות הכי טובות. אולי זה בגללו, בגללה, בגללי, לא משעמם במשפחה שלי. איזה מזל יש לי, איזה מזל יש לי, שמישהו בחר לי את המשפחה שלי. אולי זה בגללו, בגללה או בגללי, לא משעמם במשפחה שלי. במשפחה שלנו, אם יש לנו שמחה, שמחים כל האחים ושמחה המשפחה. והאורחים באים, קרובים וגם קרובות, כי ככה זה במשפחות הכי טובות. עוגות ונשיקות, יש מתנות רק בשבילי, לא משעמם במשפחה שלי. איזה מזל יש לי. יש לי מלא סיוטים. אני שכחתי את המשפט. די, אפשר ככה. אמא, שמעתי שאמא... די, אני לא יכולה. אמרה שהוא עוזר במצבים קשים במיוחד. אבל אתה זוכר מה להגיד לה? טוב, עכשיו... אם אני לא זוכר, אני אסתכל מהדף. אולי אני אטבע? מה אם אין לי בגד ים? אולי הוא קטן עליי? אין לי משקפת. אולי המשקפת הטובה? בכלל אין לי משקפת. אולי אני אטבע? אין לי משחקים. תמיין את כל הבגדים שלך, תשים את הזה, תפעילי כבר מוטל מכונה, בסדר? רגע, נועה, את צריכה לעמוד שם. לא! אני חייבת. עידו, בא לך ללכת למכולת? עידו, אולי תקפוץ לגבעת זאב, תמלא לי את ה...
אומרים שהכל מתחיל מההורים. הבנתי שהכל מתחיל מההורים. משפט אתה אומר עכשיו? כדורים ניסית? כדורים ניסית? מדאיג מאוד, מדאיג מאוד. מדאיג מאוד. לא, תתחיל מההתחלה. מה? כי לא שמעו את זה במצלמה. טוב, מה היה ההתחלה? סתם מדאיג מאוד. אני מבין. טראומה קשה בגלל. כן, מדאיג מאוד. זה חריג. כדורים ניסית. יואב, לא קרה. שלא, אבל הוא ממש מתכוון. עוד לפני... אצלה הכל צריך להיות פרקטי. אם זה לסדר... אם זה... שאימות שלו לוקחות אותם להוריד גבות... אם זה לסדר גבות, אז לא עשיתי את זה טוב. אז חולצות בית ספר. אם זה... מהו בשבילי? ההורים שלי, כאילו... שכחתי. אדם הוא פשוט אגדה. אין דברים כאלה. די, אני כבר לא בשבן של זה. אני מגיעה אבל... הלפטות. כשהמדריך שלי בבני עקיבא, בנים התחילו להגיע אלינו הביתה. שאלתי את עצמי, אם הגעתי לגיל שבנים אמורים להתחיל לבוא אליי. עד ששמעתי קולות מפחידים. אתה בבית! אני חושבת שצריך להגיד לה שהיא תיכנס. את יכולה להיכנס מתי שאת רוצה. כן. אתם פה. יאללה, מה קורה איתכם? נו. היופי שאת אומרת, אתם פה. נו, זה מעולה, אתה רואה, היא כבר מאלתרת. יואב, שב. רגע, תוציא לו את הקוצים קודם. רגע. אתה אומר לה ללכת הביתה מיד. רגע, אני אעפה מפה. מה תהיו לו בקמיצה שלי? מה את רוצה? חול. זה התחלה. מצוין, כאילו לאן את רוצה ללכת? לחול. לחול. לא חושב בכלום? חול? לא, מה קרה? אבל למה תתפקד לצחוק? לא מתפקד לצחוק. לא, כלום, לא משנה. בוא נמשיך מזה, אוקיי? הפעם כל זאת יצא טוב? כן, יצא טוב. אני אחתוך את זה בעריכה, אל תדאגו. טוב. שבפנים